ברוכים הבאים, בעזר השם יתברך, היום נשלים את פרשת ניצבים. אומר הפסוק, והיה בשומעו את דברי העלה הזאת, והתברך בלבבו לאמור, שלום יהיה לי, כי בשרירות ליבי אלך. אומר הגאון מווילנה, יש הרי את התוכחה בפרשת בחוקותיי, ויש את בפרשת כי תבוא, בספר דברים. אז בתוכחה הראשונה שבפרשת בחוקותיי, כתוב שאסור להפסיק. למה? משום שהיא נאמרה בלשון רבים. ובתוכחה שבפרשת כי תבוא, שם רשאי להפסיק בדיבור. למה? היות וזו נאמרה בלשון יחיד. כך זה מובא בגמרא במסכת מגילה. אז מה הכוונה? מסביר הגאון, דבר שנאמר בתורה בלשון רבים, אז זה דווקא מכוון לכל יחיד ויחיד. דבר שנאמר בלשון יחיד הוא מיועד לכלל ישראל כגוף אחד. אז הקללות הראשונות שבפרשת בחוקותיי נאמרו בלשון רבים. היות ויועדו לכל יחיד ויחיד בפני עצמו. לכך נאסר על היחיד להפסיק באמצע קריאתן. לא כן הכללות שבפרשת כי תבוא, שהם נאמרו בלשון יחיד, למה? משום שמכוונות אל עם ישראל בכללו. לכן היחיד יכול להפסיק בקריאתן. לפי זה, הפסוק שאמרנו מקודם, התבאר בצורה הזו. כתוב, והיה בשומעו את דברי העלה הזאת. אז הכוונה לתוכחה השנייה, שנאמרה לכלל ישראל, והיא נזכרה בלשון יחיד, העלה הזאת. וייתכן שהבן אדם יתברך בלבבו, לאמור שלום יהיה לי. למה? שהרי הוא יחיד. והעלה הזאת נאמרה רק על כל ישראל, כגוף אחד. על זה כתוב, והבדילו אדוני לרעה. מאחר שהוא פרש מכלל ישראל, לכן גם השם הבדילו ויפרישו לרעה. אז כתוב בפרשה, ושבת עד אדוני אלוהיך. בגלויות הראשונות, עם ישראל נגלו מהן על ידי זכות אבות. היו שלוש גלויות, זכות שלושת האבות נגאלנו מהן. לכן בסוף התוכחה הראשונה שבפרשת בחוקותיי, נזכרו שלושת האבות שנאמר, וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור. מה שאין כן בגלות האחרונה. זכות אבות לא תספיק. ויגאלו דווקא על ידי חזרה בתשובה. זו הסיבה שאחרי התוכחה שבפרשת כי תבוא, הובא בעריכות כל עניין התשובה שבפרשה שלנו, פרשת אתם ניצבים. כמו שכתוב, ושבת עד אדוני אלוהיך. להורות שדווקא על ידי תשובה תהיה נחמתם של ישראל. אלא, אם זה ככה, מדוע הפסיקה התורה בין התוכחה שבפרק כ"ח לבין פרשת התשובה שבפרק למד בעניין אחר שפותח את פרשת ניצבים? זאת ללמדנו שכאשר נזכה לגאולה
היא תבוא בהסח הדעת. היינו לא מיד אחרי קיום התוכחה והכללות, רק לאורך ימים ארוכים. אז בעצם כבר אחרי השואה, בהקמת המדינה, הייתה צריכה להיות כאילו הגאולה. אבל יש הפסקה בין זה לבין זה, משום שהגאולה צריכה לבוא בהסח הדעת. פעם הרב אמנון, שם יאריך אמה בטוב ושנותיו ונעימים, הסביר מה זה דוגמה של הסח הדעת. אז הוא אמר, תראו, כשהיה את הזעקות, דוגמה בזמן מלחמת המפרץ, אז שכולם ברחו למקלטים, עם הניילונים ועם כל הממדים וכל העניינים, מי חשב באותו רגע על המשיח? כל אחד חשב איך להציל את עצמו. זה נקרא דוגמה של היסח הדעת. כשאדם לא חושב בכלל על המשיח. אז במציאות כזו יגיע המשיח. כשאף אחד לא יחשוב על זה. שכולם יהיו עסוקים בכל מיני עניינים. שם ירחם. איי איי איי. כתוב עוד בפרשה, כי תשוב אל אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך. אומרת הגמרא במסכת ברכות, שיש שתי שיטות. שיטה אחת סוברת שצדיקים גמורים עדיפים על בעלי תשובה. שיטה שנייה גורסת, כי במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם עומדים. אז מה יוצא? שבעלי תשובה עדיפים. אומר הגאון מווילנה, נראה לבאר שבאמת צדיק עדיף מבעל תשובה. שהרי מימיו לא חטא, ולא ידע עוון מהו. ומה שאמרו במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם עומדים, הכוונה, שימו לב, לצדיק גמור, אשר בכוונה תחילה עשו מן השמיים שיקשל בעבירה קטנה בשוגג, רק כדי שיעשה תשובה, ויוכל לקיים את מצוות התשובה. זהו שאמרו, במקום שבעלי תשובה עומדים, דיינו צדיקים גמורים, ששבו בתשובה על חטא קל בשוגג, והושלמו גם במצוות התשובה. אז אלה נקראים בעלי תשובה, הצדיקים הגמורים האלה שעברו בסך הכל על חטא קטן, וצדיקים גמורים אינם עומדים במעלתם. מי זה הצדיקים הגמורים? הצדיקים שלא חטאו מעולם, בכלל, אפילו לא בשוגג. למה? אז חסרה להם מצוות התשובה. כך מסביר הגאון את העניין. דרך אגב, מובא ברמה שמי שעבר עבירה בשוגג, כגון שהרג את הנפש בשגגה, וחזר בתשובה, מותר לו להיות שליח ציבור. אבל אם עשה את זה במזיד, לא. אבל הוא עשה תשובה, מכל מקום יצא עליו שם רע קודם התשובה, אומר הרמו, הוא לא יכול להיות שליח ציבור. דרך אגב, לפני הרבה שנים שמעתי מהרב אמנון רעיון מדהים. הוא הסביר מה זה במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. אז הוא הסביר ככה, שבעצם אדם שהוא ראשו, אז יצר רע עוזר לו, דוחף אותו.
לעומתו הצדיק, יצר רע מעכב אותו, לא נותן לו לעלות, לטפס. אבל את הרשע, הוא מדרדר פול גז כלפי מטה. יוצא שהרשע כשיורד למטה, הוא יורד הרבה יותר נמוך מאשר הצדיק עולה. הירידה היא הרבה יותר מהירה, היא הרבה יותר תלולה מאשר העלייה, במיוחד שיצר רע לא נותן לו לעלות. נכון? אז מה יוצא? שהדרגה של הרשע, כשיורד למטה רשע גמור, איך אומרים, למיץ של הזבל שם למטה, זה איזה דרך הוא יורד. אבל הצדיק, כמה שיעלה, הוא לא יגיע למרחק של הירידה של הרשע. כי פה אין עיכוב, אין עיכוב, יש אפילו עזרה של יצר הרע, ופה יש עיכוב של יצר הרע. יוצא שכשהרשע הזה מחליט לחזור בתשובה, אז אם הוא חוזר בתשובה מאהבה, אז כתוב שכל העוונות שלו הופכות להיות זכויות. מה יוצא עכשיו? שהוא מלמטה עולה למעלה. יוצא שהוא עוקף את הצדיק בלי וינקר. כי הצדיק כמה שהוא יעמול ויגיע, זה לא לאיפה שהוא ירד. אבל כשהוא ירד זה יתהפך לו עכשיו לצד שני, אז הוא יהיה יותר גבוה מאיפה שהצדיק הגיע. אבל זה מדובר בתשובה מאהבה. שרק אז כתוב שהעוונות הופכות להיות זכויות. אבל אם זה תשובה מיראה, אז כתוב שמה שהוא עשה בשוגג מתבטל, ומה שהיה מזיד הפך להיות שוגג. בסדר? הלאה. נאמר עוד בפרשה, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלתי ממך. ולא רחוקיי. אומר שלמה המלך בספר משלי, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. לא כמו דרכי הכסף והזהב ואבני יקר, שדרכיהם מסוכנים מאוד לחפש אחריהם מן המלכות ועלילות וכל הסכנות שבעולם, וגם שהם מעבר לים, ואחר כל התורח אפשר שלא יעלה בידו כלום. מה שאין כן דרכי התורה והחוכמה. לא רוחקי, ולא מעבר לים, לא סכנות, לא תרחה. ויגעתי ולא מצאתי, אל תאמן. כי כמו שכתוב כאן בפסוק, כי קרוב אליך הדבר מאוד. ואפילו, כל נתיבותיה שלום. אומר הגאון, נתיב הוא חוץ לדרך. והוא מסוכן מאוד יותר. מה שאין כן התורה, כי גם נתיבותיה שלום. אומר עוד, שמשונה היא בדרכיה, התורה, משאר דרכים ונתיבות. כי יש בדרך מה שאין בנתיב. כי הוא מקולקל ברגלי אדם, הדרך, מה שאין כן בנתיב. אבל הנתיב יותר מסוכן מן הדרך הכבושה, לכל עובר אורח. מה שאין כן התורה, כי דרכיה דרכי נועם, ואין קלקול שם, וכל נתיבותיה שלום, שאין בהם סכנה. אז אמרנו לא בשמיים היא. יש גמרא ידועה, מפורסמת, בגמרא מסכת בבא מציעה,
על הוויכוח הידוע בין חכמים לבין רבי אליעזר בעניין של תנורו של עכנאי. שם נאמר שם בגמרא, תנא, באותו יום השיב רבי אליעזר כל תשובות שבעולם ולא קיבלו ממנו. אמר להם, ואם הלכה כמותי חרוב זה יוכיח. נעקר חרוב ממקומו 100 אמה, 50 מטר, זז החרוב. אמרו לו, אין מבין ראיה מן החרוב. חזר ואמר להם, אם הלכה כמותי, אמת המים יוכיחו. נחל. חזרו אמת המים לאחוריהם, המים הלכו אחורה. אמרו לו, אין מבין ראיה מאמת המים. חזר ואמר להם, אם הלכה כמותי, כותלי בית המדרש יוכיחו. היתו כותלי בית המדרש ליפול. חזר ואמר להם, אם הלכה, ושוב גם כן לא קיבלו. חזר ואמר להם, אם הלכה כמותי, מן השמיים יוכיחו. יצתה בת קול ואמרה, מה לכם אצל רבי אליעזר, שההלכה כמותו בכל מקום? בת קול. עמד רבי יהושע על רגליו ואמר, לא בשמיים היא. פסוק מהפרשה. אומרת הגמרא, מה היא לא בשמיים היא? אמר רבי ירמיה, שכבר ניתנה תורה מהר סיני, אין לנו משגיחין בבת קול. ואומר על זה הגאון מבין לקח. יש לדקדק. כי אחר שראו את האות הראשון שנעקר החרוב ולא השגיחו בו, שנראה שלא סומכים על מעשה האותות, אז מה ייתנו מה יוסיפו האותות האחרים? הרי מהתחלה הם אמרו שהם לא סומכים על הנס, אז בשביל מה רבי אליעזר המשיך להגיד, לא, זה יוכיח, זה יוכיח, למה? ועוד, שאמרו אין מביאים ראיה מהחרוב ומאמת המים, שנראה כי הראיה היא מצד היותו חרוב, ועמת המים, אז היה להם לומר בקיצור, אין מביאים ראיה ממעשה ניסים. למה הם אמרו, תלו את זה בחרוב, תלו את זה בעמת המים? ועוד, מדוע תלה האותות דווקא בדברים הללו? למה לא מדברים אחרים? אומר הגאון מבין לה ככה, אלא ידוע, שאין התורה נקנית אלא בשלוש מידות. הסתפקות, ענווה ושקידה רבה. מי שרוצה לקנות תורה, קודם כל הסתפקות, ענווה ושקידה רבה. הסתפקות, כמו שאמרו במסכת אבות, כך היא דרכה של תורה, פת במלח תאכל ומים במסורה תשתה וכו'. ועוד אמרו על רבי חנינה בן דוסה, חנינה בני די לו בקו חרובין מערב שבת לערב שבת. ענווה, כמו שאמרו, למה נמשלו דברי תורה למים? לומר לך, מה מים מניחים מקום גבוה והולכים למקום נמוך? אף דברי תורה אין מתקיימים אלא במי שדעתו שפלה. כך מובא במסכת תענית. ושקידה, אז במסכת עירובין כתוב, במי אתה מוצען? במי שמשקים ומעריב עליהם בבית המדרש. אז שלוש התכונות העיקרות האלה, הם בעצם השערים הגדולים לבוא אל הקודש פנימה. וכולן נקבצו אצל רבי אליעזר. עד שמפני זה היה ראוי לקבוע הלכה כמותו. על כן הביא להם ראיה מן החרוב שנעקר להודיע שנמצאת אצלו מידת ההסתפקות. כי שם חרוב מושאל על הסתפקות, כמו שאמרנו, די לו בקו חרובין. אמרו לו, אין מבין ראיה מן החרוב. למה? שזה לא אות מספיק ומכריח. שכל מי שמתעסק בתורה באופן זה לא יתעה בדין. אז לכן הוא אמר להם, עמת המים יוכיחו.
שיש לו גם את סגולת הענבה, אשר בעבורה נמשלה תורה למים, וראוי לומר הלכה כמותו. כמו שכתוב על בית הלל, שזכו לקבוע הלכה כמותם, אומרת הגמרא בעירובין, מפני שנוחין ועלובין היו. אמרו לו, אין מביאים ראיה מעמת המים. למה? שלא כל מי שדעתו שפלה תהיה הלכה כמותו. כיוון שכך, באה להם בטענה שיש לו את הסגולה השלישית, את השקידה. וכי משקימו מעריבו בבית המדרש, והביא להם מכותלי בית המדרש. שיעידו בו ששקד עליהם, ועם כל זה לא סמכו עליו. חזר ואמר, מן השמיים יוכיחו. אמר רבי יהושע, לא בשמיים, ואין משגיחין בבת קול. מה העניין? באור הדברים. שבשעה שבא הקדוש ברוך הוא לברוא את האדם, נחלקו המלאכים, האם כדאי לבוראו או לא. מלאך החסד אומר, ייברא, שהוא גומל חסדים. מלאך האמת אומר, אל ייברא, שכולו שקרים. צדק אומר, ייברא, שהוא עושה צדקות. שלום אומר, אל ייברא, שכולו קטטה. קטטה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נטל את האמת בשליחה לארץ, שנאמר בתהילים, אמת מארץ תצמח, וצדק משמיים נשקף. מה הכוונה? המלאך שממונה על האמת, טען, אל ייברא שכולו שקרים. מה הכוונה? את האמת יש למצוא ולפענח בתוך אלפי מבוכות וספקות. ולא ייתכן שבשר ודם יצליח לקלוע בשכלו אל נקודת האמת. מה הייתה תשובת הקדוש ברוך הוא לטענתו? השליך את האמת ארצה. ומסרה דווקא לידי חכמי התורה אשר למטה בארץ. אשר כפי שיסכימו הם מהי האמת ומהי ההלכה לאמיתה, כך יקום ויהיה. כמו שנאמר, אמת מארץ תצמח. פעם הראיתי פה באחד השיעורים שהאותיות אמת מארץ תצמח מלאות באותיות אמת מארץ תצמח. אין שם אות אחת מיותרת. אם אתה תכתוב את זה עכשיו מאוזן, אמת מארץ תצמח, ותקרא את זה מונח, יוצא לך גם כן אמת מארץ תצמח. ואין שם אות אחת מיותרת. מדהים. נסו לעשות את זה בשלוש מילים אחרות, לא יוצא. רק בשלוש מילים האלה. הדבר בא לידי מעשה, כשנתן הקדוש ברוך הוא את התורה לישראל, וציווה, שאם ייוולד איזה ספק בתורה, פסק ההלכה ייקבע על ידי שרי התורה, לפי הבנתם ושיקול דעתם. כמו שנאמר בפרשה, על פי התורה אשר יורוך. אשר על כן כשיצאה בת קול ואמרה הלכה כרבי אליעזר, עמד רבי יהושע ואמר לא בשמיים היא. רצה לומר כיוון שההלכה כבר הוכרעה על ידי חכמים, אין מקום להתפעל משום נברא בעולם, ואף לא מבת קול היוצאת מן השמיים, רק כפי הסכמת חכמי התורה למטה בארץ. לכן דרך אגב בהמשך הגמרא שם כתוב, ניצחוני בניי, שיצא בת קול שוב ואמרה ניצחוני בניי ניצחוני. זה לא הכוונה שהם ניצחו את הקדוש ברוך הוא מלשון התנצחות, אלא מלשון נצח, שעשאוני נצח, בזה שהם לא התפעלו מהאותות ואפילו לא מבת קול, והמשיכו על פי כללי התורה, התורה הזאת תישאר לנצח נצחים. עוד נאמר בפרשה,
ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת המוות ואת הטוב, סליחה, ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע. אומר על זה הגאון מבין לחידוש, איי איי איי. אומר ככה, פירוש, כי יש שני יצר הרע. יש יצר הרע טוב, ויש יצר הרע רע. שמעתם פעם דבר כזה? יש שני יצר הרע. יש יצר טוב, יצר רע שהוא טוב, ויש יצר רע שהוא רע. והיצר הרע הטוב גרוע מן הרע. זה אומר ככה, רע היינו שעושה ומדבר רע לחברו. אז איך אומרים? ניכר שהוא רע. אבל יצר רע שהוא טוב. מה זאת אומרת? הוא מרמה בחלקות פיו. ובליבו חורש אבן. מה קוראים פוליטיקאי? צחק אותה כלפי חוץ הכל. וכנגד שני היצרי הרע הללו, יש שני יצר טוב. וזה מה שכתוב, החיים והטוב. כמו שנאמר, אורך ימים בימינה, בשמאלה עושר וכבוד. אז היצר הטוב, שהוא טוב, זה מי שלומד תורה לשמה. כמו שנאמר, מי האיש שחפץ חיים, אוהב ימים, לראות טוב. וזהו שנאמר אצלנו בפרשה, ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב. זה היינו לשמה ושלא לשמה. השניהם ביצר הטוב. עכשיו כנגדם יש את המוות ואת הרע. שזה שני היצר הרע. זה אומר ככה. ואף ששני הראשונים, שני היצרים הטובים, הם בעצם טובים, שניהם טובים. אבל כשאתה בא לבחור, עצתי היא, אומר הגאון מבינה, שתבחר בחיים, שהוא המובחר מכולן. למה? שהוא בימינה, שנאמר אורך ימים בימינה. בשמאלה, עושר וכבוד. זה לא לשם שמיים. וכמו שנאמר גם בקהלת, לב חכם לימינו. שהוא הולך לכיוון החיים. עוד, אומר הגאון על הפסוק הזה, שלפיכך אומר הכתוב בפרשת ניצבים, ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב. לפניך בלשון יחיד, להורות, שאפילו בעת שחס ושלום, תקשיבו טוב מה שהוא אומר, אפילו בעת שחס ושלום, רבו עוונות הדור, ואין מועיל להם תוכחה. אתה מדבר עם אנשים, אנשים לא זזים בכלל. אפילו האחה, צריך היחיד להתחזק ולדע שהקדוש ברוך הוא עושה עמו לבדו את ברית התורה. אפילו נשאר אחד בעולם, עומד מול כולם, כולם אומרים לו, מה קרה לך? אתה גיסוני יותר מדי. תעגל פינות. שאר שפיצי, אומר הקדוש ברוך הוא עושה עמו לבדו את ברית התורה. איי, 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 איי. זה אומר הגאון מבין לה. אתם שומעים? היום לצערנו פסתה מספחת של האינטרנט
היום החרדים כבר מתערבבים עם האינטרנט בכל מיני וריאציות. אשרי מי שיהיה חכם שלא ייגע בזה. לא לצורכי עבודה ולא לצורכי בטיח. שום דבר. נתק מגע לגמרי עם התגלמות יצר הרע בעולם. אז אומר על זה הגאון מווילנה, שלכל אחד ואחד נתן הקדוש ברוך הוא את הבחירה, שלא יהיה אחרי רבים לרעות. אפילו שזה כבר הפך להיות, זה כבר איפה שיש לזה היתרים, יש לזה סינונים, יש לזה חרת ברית. לא יהיה אחרי רבים לרעות. תישאר עם הקדוש ברוך הוא, הוא יכוון אותך הכי טוב בעולם. הכי טוב בעולם, לא צריך ווייז. ריבונו של עולם יכוון אותך בלי הלוויינים. איי, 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 איי. מי שיודע כמה קלקולים יש מהדבר הזה, המושחת הזה, רחמנא ליצלן. כמה קלקולים יש בזה, לא בעולם החילוני, בעולם הדתי והחרדי. כמה קלקולים יש בזה, רחמנא ליצלן. אז מי שחכם, הרחק מן הכיעור ומן הדומה לו. ופה זה לא כיעור וזה לא דומה לו, זה שיא הטומאה. אז לא הרחק ממנו. לא שקץ תשקצנו, ותעב תתעבנו. עוד אומרת התורה, אשר אנוכי מצווך היום לאהבה את אדוני אלוהיך. אמרו חכמים במשנה בפרקי אבות, זה אומר את זה אנטיגנוס איסוכו, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא היוו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. מה הפירוש? שאין לעבוד את השם רק כדי לקבל את שכר המצוות, אלא מתוך כוונה תורה לקיים רצונו ללא כל תמורה, כמו עבד שמבקש למלא את רצון אדונו, ואינו מקבל שכר כלל. מה שהקדוש ברוך הוא אומר, עושים, לא שואלים שאלות. אומר הגאון מווילנה, ולכאורה תמוהה כפילות הלשון. מצד אחד אומר, אל תהיו, ואחר כך אומר, אלא הבו. עוד קשה. מדוע בהתחלה הוא אומר בלשון אזהרה, אל תהיו? דהיינו שיש איסור בדבר. ובסוף הוא אומר, אלא הבו. שזה לא במשמעות של חיוב, אלא במשמעות של עצה והמלצה טובה. אז כאילו נשמע שזה לא בגדר איסור. אז הוא אומר כך, הביאור הוא, כי שלושה סוגי מעשים ישנם. א', המקיים ולומד בשביל פניות ומטרות אישיות. שהוא אומר לדוגמה, אלמד בכדי שיקראוני חכם. שמחשבתו למען כבוד ועושר וכדומה. ב', המקיים כדי למצוא חן בעיני בוראו. שייתן לו שכר לעולם הבא, שכר טוב לעולם הבא. שוב פה הוא עושה את זה בשביל משהו. ג' העובד את השם לשם שמיים. כאשר ציווה לשמור ולעשות בלא שום פנייה כלל. בתחילה אומר התנא בלשון אזהרה ושלילה. אל תהיו. למה? כדי לשלול מכל וכל את הסוג הראשון. של ניצול עבודת השם לשם פנייה וכוונה אישית. אז זה איסור. אחר כך המליץ לבעלי הסוג השני, העובדים לשם שכר טוב בעולם הבא,
שלא יסתפקו במועט, אלא ישאפו לעלות ולהגיע לסוג השלישי, לעבוד את השם לשם שמיים, מבלי לצפות אפילו לשכר בעולם הבא. מעטה, כיוון שזו דרגה גבוהה ביותר, ולא כל אחד מסוגל להגיע אליה לדרגה של לשם שמיים, לכן אמר זאת בתור עצה טובה, אלא הבו, כעבדים המשמשים את הרב, שלא על מנת לקבל פרס. אז המליץ להם שישתדלו ללמוד ולעבוד את השם בלי פניות ובלי שכר כלל. אבל זה בגדר המלצה, לא חיוב. ודרך אגב, אמרתי על זה בסייעת הדשמיה, שבעצם, אם נתבונן, כתוב פה, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. לא כתוב שכר. מה זה, מה ההבדל בין פרס לשכר? שכר מגיע לי. עבדתי, מגיע לי שכר. ונאמן הוא בעל מלאכתך לשלם לך שכר פעולתך. השכר מגיע לך. אבל פה הרבותא שאומר אנטיגנוסי סוחו, זה לא רק שלא תעבוד בשביל שכר, אלא אפילו לא בשביל פרס. מה זה פרס? פרס זה בונוס, שלא מגיע לך. אני אומר לך, תשמע, תעשה ככה וככה, נתן לך ככה. נתן לך פרס. באורגנל לא מגיע לך, לא סיכמנו על עבודה, שכר, אין בינינו כלום. כמו שאתה אומר לילד שלך. אתה נותן לו פרס, היית ילד טוב, קח פרס. אני לא חייב לתת לו את הפרס, אני לא התחייבתי. אז אפילו בשביל פרס, אל תעבדו את הקדוש ברוך הוא. בסדר? זה עוד יותר דיוק בלשון של אנטיגנוס. אומר הגאון מווילנה, הוא מביא את הגמרא במסכת פסחים, אומר, וזהו שנאמר שקר אכן. כתוב שקר אצל שלמה המלך. שקר אכן ואבל היופי. אישה יראת אדוני. היא זיתה, נכון? בסוף משלה. אז הוא אומר, שקר אכן זה כשעושה בשביל למצוא חן בעיני אדם. אז אומרת שם הגמרא, כי לא נתקיימה בי אדם. והמעשה בעצמו הוא שקר. אומרת הגמרא שם, והבל היופי, שמייפת עצמו נגד הקדוש ברוך הוא. אף שהמעשה בעצמו הוא טוב, אבל הוא עושה את זה בשביל הקדוש ברוך הוא, כאילו לייפות את עצמו. דוגמה לכך, אומרת הגמרא, מי שאומר, סלע זו לצדקה בשביל שיחיה בני. הרי זה צדיק גמור. כן, אבל זה לא לשם שמיים. זה בשביל לקבל רפואה לבן. זה לא לשם שמיים. אבל עדיין הוא צדיק גמור. אומרת על זה הגמרא, וזה עדיין נקרא הבל היופי. אישה יראת השם, היא תתעלל. כשזה לשם שמיים, זה הדבר המהולל. עכשיו, על זה שכתוב, הבו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אז הפסוק בפרשה אומר, אשר אנוכי מצווך היום לאהבה את אדוני אלוהיך. אז במסכת נדרים, כתוב ככה, תניה, לאהבה את אדוני אלוהיך לשמוע בקולו ולדבקה בו, שלא יאמר אדם אקרא שיקראוני חכם, אשנה שיקראוני רבי, השנן שיהיה זקן וישב בישיבה, אלא למד מאהבה וסוף הכבוד לבוא. אבל עוד פעם שימו לב, למד מאהבה לא בשביל שהכבוד יבוא, אלא זה מציאות. כשאתה תעבוד מאהבה, הכבוד יבוא, תרצה או לא תרצה. אבל אם אתה תרדוף אחר הכבוד, כתוב הכבוד רודף, בורח ממנו. אז היה איזה אחד שהלך לרב, אמר לו, כבוד הרב, אני כבר לפחות חצי שנה בורח מהכבוד. ולא ראיתי שהכבוד רודף אחריי. הוא אומר לו, ניכר מדבריך שאתה כל פעם שאתה בורח מהכבוד, אתה בודק לבדוק אם הוא בא אחריך.
אז כל פעם שאתה מסתובב, הוא חושב שאתה עכשיו בא לכיוון שלו, אז הוא בורח. תפסיק להסתובב, לחפש אותו, אז הוא יבוא. עוד נאמר, כי הוא חייך ואורך ימיך. אומר שלמה המלך במשלי, יקריי מפנינים, וכל חפציך לא ישבו בה. אומר הגאון, דרכו של אדם לרדוף ולהשיג כל דבר. ממה זה נובע? שתי סיבות. או משום שהדבר יקר מציאות, כמו אבנים טובות, מרגליות וכדומה, ומתאים לו שיהיה לו דבר כזה. או מחמת שהוא מצרך נחוץ וחיוני, כמו אוכל, ביגוד וכדומה. אז המקרא במשלי מלמדנו כמה חשובה ויקרה היא התורה, עד שצריך להתאמץ ולרכוש אותה משתי הסיבות גם יחד. אם מצד היוקר, הלא יקרה היא אפילו מפנינים, שהם יקרים מכל דבר בעולם. ואם מצד הנחיצות, אז זה מה שכתוב, כל חפציך לא ישבו בה, מאחר שהיא חיונית ונצרכת לאדם יותר מכל דבר אחר. אז זה מה שאמר כאן הפסוק, כי הוא חייך ואורך ימיך. ומה לנו יותר חיוני מהחיים עצמם? כלומר, כמו שהמצוות נותנות כוח לאיברי האדם, כך גם התורה. אלא שהתורה מלבד שהיא מקור חיים הנותן חיות לכל המצוות והאיברים, התורה היא עצם החיים. עכשיו, כתוב כאן בתחילת הפרשה משהו מוזר כביכול. כתוב, תפיכם נשיכם, בוא נתחיל לפניכם. אתם ניצבים היום כולכם. דרך אגב, הפרשה תמיד, פרשת ניצבים לפני ראש השנה. למה? כי אנחנו עומדים להיות ניצבים לפני הקדוש ברוך הוא. אז זה רמוז פה. אתם ניצבים היום. מה זה היום? היום זה ראש השנה, היום הרת עולם. כן? אז אתם ניצבים היום כולכם, לפני אדוני אלוהיכם, כולם עובדים, עוברים לפניו כבני מרון. ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. טפיכם, נשיכם וגרך אשר בקרב מחניך. ואז כתוב פה ככה, מחוטב עציך, עד שואב ממך. שמתם לב לזה פעם? איך זה יכול להיות? מה ההבדל בין חוטב עצים לשואב מים? שניהם בדרגה הנמוכה. אם אתה אומר לי מה עד, אז תגיד לי מה חוטב עציך עד האדמור הכי גדול. אני יכול להבין. מה חוטב עציך עד הנשיא. מה הקשר מה חוטב עציך עד שואב ממך? מה הולך פה? ראיתי על זה חידוש נפלא. חוטב העצים זה בעצם זה שמחריב את העולם. שואב המים זה זה שמקיים את העולם. אז מי שמחריב את העולם עד זה שמקיים את העולם? חזק. יפה. עכשיו, כתוב כאן בפסוק שכולם עומדים במעמד הר סיני, מקבלים את התורה וכו'. וכאן בעניין של העלה הזו, כתוב ככה, ולא איתכם לבדיכם, אנוכי קוראת את הברית הזאת ואת העלה הזאת, כי את אשר ישנו פה עמנו עומד היום לפני אדוני אלוהינו, ואת אשר איננו פה עמנו היום. אם הוא איננו, איך הוא פה? על זה אומרים חכמים שכל הנשמות עמדו במעמד הר סיני וקיבלו את התורה. למה? שלא יבואו עכשיו נשמות מהדור שלנו. סליחה, אני לא התחייבתי. איפה אני התחייבתי? אין דבר כזה. כל הנשמות עמדו במעמד הר סיני והתחייבו לקבל את התורה הקדושה.
לאחר מכן כתוב בפסוק, ותראו את שיקוציהם ואת גילוליהם, עץ ואבן, כסף וזהב אשר עמהם. תשימו לב שהוא הקדים את העץ לאבן. למה? כי העץ זה מסמל את הנצרות. כן, העץ שנצלב עליו אימח שמו וזכרו. והאבן זה האבן השחורה של מכה. הבנתם? אז האסלאם בא אחרי הנצרות. ודרך אגב, פה, בפסוקים האלה, כל 49 אותיות מצאו בקודים, שיש פה את האותיות י, ש, ו, ואת האותיות מ, ח, ה. בדיוק על הפסוקים האלה. ואז הוא אומר, את העניין של פן יש בכם שורש פורי ראש ולענה, זה כבר דיברנו באחד השיעורים פה, לא נחזור על זה. נתקדם הלאה. הוא מתאר כאן שאנחנו בעצם, בדור האחרון, ככה הוא אומר, דור האחרון מה זה? מה זה דור האחרון? אחרית הימים, נכון? הוא מתנבא ואומר, ואמר הדור האחרון, ביניכם אשר יקומו מאחריכם, ולא רק הם, והנוכרי אשר יבוא מארץ רחוקה, וראו את מכת הארץ ההיא ואת תחלואיה אשר חילה השם בה וכו' וכו'. שבעצם ארץ ישראל כידוע הייתה מדבר מאז החורבן, אף אחד לא הצליח להפיח פה את השממה. משך 2000 שנה, מאז שהעם ישראל חזרו פה לארץ ישראל, כל העולם עמומים, כולם מתפעלים, איך יכול להיות בתקופה כזאת קצרה, הגעתם למה שהגעתם, איזה מין דבר זה? אז מה, זה לא נס? מישהו יכול להסביר את זה אחרת? איפה ראית דבר כזה? ראית דבר כזה במקום אחר בעולם? שתוך תקופה קצרה הגיעו למה שהגיעו? איי, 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 איי. כמו שאמרנו, הגאולה תבוא בסך הדעת. זה מה שכתוב, הנסתרות לאדוני אלוהינו. והנגלות לנו לבננו עד עולם. אז מה אנחנו צריכים לעשות? לעשות את כל דברי התורה הזאת. אתה צריך להיות ראש קטן. אתה תחפש עניינים. תעשה מה צריך לעשות. ופה הוא נכנס לעניין של התשובה, ושבת עד השם אלוקיך, ושב השם אלוהיך את שבותיך, שבותך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים אשר יפיצך אדוני אלוהיך שמה, מה שראינו כבר מלפני 70 שנה, אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך אדוני אלוהיך ומשם יקחך, והביאך, אחר כך כתוב ומל אדוני אלוהיך את לבבך ואת לבב זרעיך, ואז הוא כותב ככה, ואתה תשוב, ושמעת בקול אדוני, ועשית את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום. אבל כל זה מותנה, כי תשמע, לשמור מצוותיו וחוקותיו, כי תשוב בכל לבבך ובכל נפשך. שתבח שמו. אבל, אנחנו מתקדמים קדימה, ואז הוא אומר, ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב כמו שאמרנו, ואת המוות ואת הרע. אז יש בחירה. אחרי כמה פסוקים הוא נותן הצעה. ובחרת בחיים. למען תחיה אתה וזרעיך. לאהבה את אדוני אלוהיך לשמוע בקולו ולדבקה בו. כי הוא חייך ואורך ימיך. רבותיי, בפרשה הבאה, פרשת וילך, אחרי העניין של התשובה, אז הוא אומר שיש את הסכנה של שמה אנשים ירדו מהדרך אחרי שעשו תשובה. אדם צריך להיות כל הזמן עם היד על הדופק.
כל הזמן לחשוש מיצר רע. לא לחשוב, אני כבר בעל תשובה, אני מסודר, ברוך השם, אני בדרך הנכונה. הלו, יצר רע לא פרייר. יש לו ותק מאדם הראשון ועד היום. אתה חושב שהוא ייתן לנו ככה בקלות לקבל את הגאולה? ואת מי יותר טוב לו להפיל? להפיל איזה חילוני או להפיל איזה דוס? איזה שכר הוא יקבל להפיל לחילוני? אבל ברגע שאתה עולה וחוזר בתשובה ומתעלה וכו' וכו', הוא נותן לך, אומר לך, בכבוד, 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 ימשיך כבודו, ימשיך כבודו. אבל הוא עושה לך מערבים בסוף. למה? כדי להפיל אותך לפני הסוף, אז הוא לקח שלל גדול. כל מה עשית, העביר לקופה שלו. אז שאדם לא יתעה ויחשוב, אני כבר בעל תשובה, אני כבר יש לי ביטוח, יש לי פוליסה, עד סוף החיים. תזכור טוב, יצר רע מחכה לך כל הזמן בפינה. ואתה לא יכול לדעת מאיפה זה יבוא. זה יכול להיות בפתאומיות, וזה יכול להיות גם בצורה שהוא נכנס לאט לאט לתוכך, וככה לאט לאט מתחיל להוריד אותך בלי שאתה מרגיש אפילו. לכן אדם צריך להיות חכם, כל הזמן לחפש איפה יצר הרע נמצא. איפה הוא מחכה לי, איפה הוא מחפש אותי. לא להיות שענן ולהגיד, הכל בסדר, שלום יהיה לי. מה אתה דואג? הכל בסדר, השם איתי. בטח שהשם איתך, אבל גם יצר הרע איתך. לכן אתה צריך להיות כל הזמן לחפש איך להתחבר לשם יתברך, ולברוח מכל דבר שיכול להביא אותך לנפילה הכי קטנה. כי הנפילה הקטנה ביותר יכולה להביא אותך לשם מרחם, לאן אתה יכול להגיע. אז אדם צריך כל הזמן לגדר את עצמו, כל הזמן לעשות לעצמו שמירה. ועשיתם משמרת למשמרתי. אל תאמן בעצמך עד יום מותך. שאף אחד לא יאמין בעצמו. עד שאתה לא מגיע לקדוש ברוך הוא חזרה, יצר רע מחכה לך. השם יציל אותנו מידיו, שנזכה בעזרת השם, שנחיה כל חיינו בתשובה שלמה, נעשה רצונו יתברך, כרצונו, אמן כן יהי רצון.